שלום חברים, היום אני בסרטון נדיר שאני מראה לכם דירה מטורפת. בואו איתי, תסתכלו על זה. יש כאן טלוויזיה, ספה, יש וילון, ומאחור המרפסת. אחר כך ניכנס למרפסת. בסדר? בואו נמשיך לחדר הבא. יש לנו כאן מיטה. עם תמונה ומנורה ועוד תמונה. ויש לנו את החדר שכאן. יש כאן מיטה נעימה בטירוף. פיצית, מראה, הכל, מזגנים, וילון. ועכשיו אמרתי שאני אראה לכם את המרפסת. איך לעזאזל פותחים את זה? חברים, אני לא מצליח לפתוח. כאן פותחים, כאן. עושים ככה נראה לי. מה אתה עושה? טוב, בקיצור, כאן נכנסים למרפסת, חברים. נעבור לחדר הזה. וואו, כמה זה טוב. אח שלי אמר לי שהוא הצליח לפתוח. בוא נלך. תנו לי להיכנס, תנו. תסתכלו. תסתכלו. ותסתכלו את הנוף. נכון, זה נוף שונה, כי אני עכשיו ביוון, טסתי בישראל. כדאי לכם לצפות בסרטון הזה. כי אחרי זה תראו, כדאי לכם לראות את זה ולהגיד לילדים לבוא לכאן. ואם אתם רוצים, גם אתם תבואו ותתנו לייק, תירשמו לערוץ ותפעילו את הפעמון גלינג.